שנת 88, שהייתה שנת ה-40 למדינת ישראל, לא היה שום גוף שיכל לבנות במה לא ממש גדולה, ואנחנו נאלצנו ללמוד את הנושא, לראות איך בונים במות, לייצר מה שנקרא פודיומים, שלא ידענו אז איך קוראים לזה. בקיצור, אחרי חודשיים מצאנו את עצמנו גוף משמעותי בענף, באמת אחרי חודשיים. זו גם הייתה שנת בחירות, אז עשינו את הבחירות לאחת המפלגות הגדולות, ובאמת נסחפנו לתוך הרפתקה שנמשכת עד היום. בימות 88 יש יכולת ייצור של נגרות, של מסגרות, של צביעה, של נגיעה בחומרים שונים, של הדפסות ופרספקס, תקרות צפות, וזה מביא אותנו להיות בעלי יכולת מאוד גדולה בתחום הטכני באשר הוא. בימות 88 במשך השנים ביצעה פרויקטים מאוד גדולים, מאוד משמעותיים. אחד מהם היה ביקור האפיפיור שנת 2000 בקורזים. בנינו שם במה של מעל דונם. התקלנו בדרישות מאוד מיוחדות, עבדנו מול אנשי הכנסייה. היה אתגר מאוד מעניין לקחת צלע של הר ולהפוך אותו לאתר מופע יחיד של האפיפיור. אין הרבה חברות בארץ שיכולות לבצע מין פרויקט כזה, לא חסכו בכסף, זה היה בלתי נשכח. חברת רהיטים מאוד גדולה, יוצאת פעם בשנה לחול לתערוכת העיצוב במילאנו. אנחנו מבצעים את הביתן הזה שם לדעתי 6 שנים ברציפות. בתוך האנגר שלנו מקימים את הביתן הזה, לוקחים את זה מכאן ומטיסים את זה למילאנו. בימות 88 מגיעים לשם יומיים לפני פתיחת התערוכה. קטע ישראלי אופייני, אני יכול לספר לכם שיש שם 1,300 נציגים. כשאנחנו מגיעים לשם כולם בנויים, יש איזה אי קטן ריק באמצע. באותו בוקר שאנחנו מגיעים, ב-8 בבוקר, ב-6 אחר הצהריים הביתן עומד. אנחנו חזקים בזה. בימות 88 חזקה מאוד בעמידה בלוחות זמנים צפופים. כשאנחנו מגיעים לשטח, אנחנו מגיעים עם הכל. עובדתית אני יודע שבימות 88 יודעת להיכנס לאולם ריק, מאוד גדול, אלפי מטרים מרובעים, ובאמת עניין של שעות, הכל עומד. מגיע לקוח, מבקש לצורך תערוכת מכוניות, אחד מבואני הרכב הגדולים בארץ, קיר עץ ענק, והוא מסביר לנו באותה נשימה שאין לו תקציב. עכשיו, זה דבר שקורה בארץ המון. חשבנו איך עושים, מה עושים, לקחנו חתיכת עץ, סרקנו אותה במחשב, ופשוט הדפסנו קיר עץ על הדפס בד בעצם. מתחנו את זה על מסגרת, וכשאתה מסתכל על הקיר הזה, אתה רואה קיר פורניר, משגע, באמת, איכותי, עם ברק, עם עומקים, הכל נפתר ברמת מחשב, ברמת קובץ. אם אתה לא נוגע בזה, עם האצבע, אתה רואה קיר עץ, זה לא עלה הרבה כסף. אחד היתרונות של בימות 88 זה שיש לנו את היכולת לעבוד מול קשת של סוגים של לקוחות. יש את הלקוחות שמגיעים אליך עם תוכניות מסודרות, אתה מתמחר את זה, נותן הצעת מחיר, מתחיל לעבוד, מגיע לכאן המעצב שבא מטעמם, מחדדים פתרונות טכניים, יוצאים לדרך. יש את הסוג של הלקוחות שמגיעים לבימות 88 עם רעיון ארטילאי לפעמים. באמת מראיין אותם, צוחק מהם מידות, נתוני שטח, ומשם אנחנו מגיעים לאיזשהו מבנה שמוסכם עליהם ועדיין אפשרי ונוח לבינוי טכני. התפקיד שלי פה הוא לפעמים אפילו תרפויטי. זאת אומרת, השיחות פה, הרעיונות פה הם כאלה מלו, כאלה נינוחים, זורמים. מגיעים לשטח, הכל נהיה רף, אין זמן לשטויות האלה. זה בסדר, האנשים שלומדים לעבוד איתנו, הם צריכים בשורה התחתונה מישהו שיודע להפך מתרפויטי לעצבני. אנחנו יודעים להיות במערכת, יודעים ומעדיפים אפילו לעבוד מול לקוחות שהם חברות קדם ומפיקים ומשרדי עיצוב, מעדיפים אותם על פני לקוחות הקצה. השפה שלנו היא אותה שפה, אנחנו יודעים לעשות את התהליך זריז, יעיל, נוח, מתוקצב יותר נכון, אין הפתעות.
לא היה בארץ הזאת לפחות פרויקט שהוא היה גדול עלינו או קטן עלינו. לא היה דבר כזה. אנחנו יודעים לתת שירות ללקוח. כשאנחנו מגיעים לשטח אנחנו עצבנים, לא להיבהל מזה, זה לטובתכם, זה בשבילכם, זה לטובת העניין. אני לא יודע כמה חברות יכולות להגיד את זה, אם בכלל. בימות 88 זו חברה שאף פעם לא הכרה פרויקט.